נישול והפקעה בחסות הכנסת. חקיקה שהמטרה שלה והמשמעות שלה זה נישול והפקעה. הקמתו של היישוב היהודי חירן בנגב, חברים, הוא בא במקום היישוב אום אל-חירן. יישוב אום אל-חירן, שסגן השר יקשיב, הוקם על פי החלטת הממשל הצבאי שמייצג את ממשלת ישראל ב-1956. המסקנה שהיישוב הוא חוקי, הוקם על פי החלטת ממשלה, בניגוד למה שסגן השר אמר. שניים, סגן השר חזר ואמר שזכותה של המדינה לבנות ליהודים בכל מקום. צודק. ואני אומר, וציטט את מגילת העצמאות וציטט את בן גוריון, כל אחד קורא מה שנוח לו. ואני אומר, במגילת העצמאות כתוב שתשקוד הארץ, תשקוד פיתוח הארץ לכל אזרחיה, לכל אזרחיה. ולכל אזרחיה, אדוני, זה לא מתקיים. כתוב במגילת העצמאות, יתקיים שוויון זכויות מדיני וחברתי לכל אזרחיה. אדוני סגן השר, גם זה לא מתקיים. אז שאתה אומר את הדברים, דייק. והמקרה של חירן הוא מקרה מרגיז ומכעיס במיוחד. מדובר בכפר שישב על אדמות והעבירו אותו לפני 50 שנה, המושל הצבאי העביר אותו לאדמות שעליו הם יושבים כעת בצפון הנגב, ועכשיו על אותן אדמות בדיוק רוצים להקים את היישוב הדתי חירן. יש שטחים רבים ליישב בנגב, ולא ברור למה הממשלה בוחרת דווקא באזורים שבהם יש יישוב בדואי, יש התיישבות בדואית, שכמובן יגידו אנשי הממשלה, התיישבות לא מוכרת, כפרים לא מוכרים, אבל אנחנו יודעים את הבעיה הקשה עם הכפרים הבלתי מוכרים בנגב, אנחנו מכירים איזה התיישבות מוכרת, איזה התיישבות לא מוכרת. יש שלוש התנגדויות מהותיות לעניין. אחד זה כמובן ההתיישבות הבדואית שנמצאת במקום וגזילת האדמות מהם. התביעה לבעלות על השטח נמצאת עדיין בדיון בבית המשפט, ומן הראוי היה לחכות עם החלטת הממשלה. אבל צריך גם לדבר על עוד שני דברים חשובים. כל ארגני הסביבה והמשרד לאיכות הסביבה מתנגדים להקמת יישובים חדשים בנגב מטעמי סביבה, ויותר מזה, שני שרים בממשלה הזאת שבאים מהנגב מתנגדים להקמת יישובים בנגב, וגם אנחנו. יש צורך לחזק את היישובים הקיימים בנגב, יש צורך לפתח פיתוח יעיל ובר קיימה את אותם יישובים, צריך לתת תקציבים לקליטת משפחות חדשות, חזקות, ביישובים הקיימים, יצירת מקומות תעסוקה. במקום זה הולכים להקים עוד יישובים סטייל עומר שיהיו בין לבין היישובים הקיימים שגם ככה מתקשים מאוד לשרוד. אז במקום להקים עוד יישובים חדשים לציבור כזה או אחר, מן הראוי להעביר את התקציבים האלה לחיזוק ההתיישבות שכבר קיימת בנגב ואותה ועליה הלל בן גוריון. תודה. מדובר במהלך שנועד לטרנספר קבוצה של אוכלוסייה גדולה, אזרחי המדינה, ממקום מגוריהם למקום אחר, תוך הטלת סנקציות פוגעניות קשות למי שלא מוכן להיכנס למתווה של ההסדר. חבריי חברי הכנסת, מדובר בהסדר שהוא לא שוויוני, מדובר בהסדר שהוא מפלה, שהכישלון שלו ידוע מראש. למה להיכנס למהלכים שהכישלון שלהם ידוע מראש? הרי ברור שהוא לא יושם. בטח תהיה קבוצה שתלך למתווה הזה, זה תמיד ככה. אבל תוכנית שהמטרה שלה זה להביא לריכוז של אוכלוסיות שונות, לתוך איזשהו מתחם, לתוך איזשהו תחום מושב שנקבע מראש. מה זה סביר? שהולכים עכשיו לפנות כפרים שלמים ואוכלוסיות שלמות, זה סביר? זה נראה לכם דרך התנהלות נכונה בחקיקה של מדינה? ככה פותרים בעיות?
ככה מסדירים במרכאות התייחסות לאוכלוסייה? מדובר על אזרחים, המדינה מכתיבה באופן חד צדדי, באופן הזה, הסדר לאזרחים. לא מדובר כאן, אני רוצה לסיים אדוני, ולומר, לא מדובר כאן בפינוי של התנחלויות בלתי חוקיות. מדובר באזרחים שהמדינה מסרבת להכיר בעובדה שהם אזרחים לגיטימיים, שיש להם זכויות היסטוריות. ולכן, אדוני היושב-ראש, סיעת מרצ תצביע נגד הצעת החוק הזאת. תודה.